אוקיי, אז אנחנו נכנסים לאתר ואנחנו נראה שיש לנו בכל קטגוריה כמה פוסטים. כשנלחץ על הכותרת נגיע לפוסט המלא עם הטקסט. עכשיו אם אנחנו רוצים לסדר אותם לפי סדר שאנחנו נחליט, למשל פה זה מופיע אחד ראשון ושבע שני. אנחנו נלך ללוח הבקרה, לפוסטים, ריאורדר, קטגוריה של 10 האקדמי, נעביר את 7 להיות ראשון. נחזור לאתר 10 האקדמי, 7 אחד. יש פה את כל הקטגוריות שאפשר, כל קטגוריה אפשר לשחק איתה. אם רוצים להוסיף תמונה בחלק העליון של פוסט, סתם לדוגמה פוסט 12, שים את הסמן כאן, אוסף מדיה, אפשר לראות קבצים מהמחשב. סתם נבחר את זה. נוסיף לתוכן. יהיה לנו תמונה. פוסט, עכשיו יש לנו תמונה בתוך הפוסט עצמו. כאן נמצאים כל הפוסטים. בשביל למחוק פוסט פשוט לוחצים במחיקה, פוסט חדש לוחצים כאן. אם בטעות נמחק פוסט אפשר ללכת לפח ולשחזר אותו. דוגמה, יש לנו 5 פוסטים, אפשר לפוסט לשחזר. אז זה יופיע פה. יופיע כאן.